היי, אז ערב טוב לנמצאים כאן ולמשתתפים בזום. נחמד כמובן לפגוש פנים אל פנים ועוד בחגיגיות בחנוכה, ותודה לבועז על ההזמנה. אז אני אציג את תא השטח של ואדי חריטון באמת במבט של התיישבות קדומה, שבעצם כמו שתראו הוא רצף ארוך מאוד. מסך כל התקופות הפרהיסטוריות והשלהי הפרהיסטוריה של ישראל למעשה מיוצג בנחל אז למעשה ואדי חריטון הוא ממש אחד המקומות המרכזיים שבהם ביססו את מחקר הפרהיסטורי בארץ ואת רצף התקופות שמוכר לנו היום כמובן בשינויים קלים ופיינטיונינג אבל רצפים שבהחלט קיימים אז למעשה לפני מאה שנים, הכל התחיל עם פרה-היסטוריונים שהגיעו לארץ מאירופה, בעיקר בריטים וצרפתים, וזה מסורות מחקר שקיימות בחלקן עד היום. אז בזמן שפרנסיס טרוויל פיטר חקר את המערות בנחל עמוד, את המערות הפרה-היסטוריות, ודורוטי גרוד חפרה במערת שוקבה שבשומרון, ואחר כך עברה מה שהתחיל כחפירת הצלה בנחל מערות. רנה אוויל, שהיה למעשה קונסול צרפתי בארץ, אז כנראה שלא הייתה המון עבודה בקונסוליה, אז הוא גם היה פרה-היסטוריון, והוא עבד המון. וכמו שנראה מיד בהמשך, הוא עבד עם בדואים ומקומיים. הוא עבד בשני תאי שטח עיקריים, בוואדי חריטון, נחל תקוע כמובן, ובאזור של נחל ערוגות עליון. שני מרחבים שנמצאים בספר מדבר יהודה, זאת אומרת בחוליית תפר שבמורדות המזרחים של, של גב ההר, של הרי חברון, בחגורת הספר שלמעשה של לפני מדבר יהודה גופו. אנחנו נתמקד מתוקף העניין וההרצאה באזור של ואדי חריטון בלבד. שותפים נוספים למחקר של רנה נביל, נביל היו למעשה חוקר ישראלי, משה שטקליס, שעבד יחד איתו, ושותף צרפתי נוסף שהצטרף אליו בהמשך הדרך, ז'אן פירו. והמחקרים שלו בנחל ערוגות עליון ובואדי חריטון התפרסמו ב, בספר שבו הוא מוסר בעצם דוח על המערות, כולל מפות של המערות, אבל מי שיעלעל בספר יראה שהן מפות חלקיות, לפעמים הוא חלק מהמערה, וקשה להבין איפה האולם שהוא מצייר בעצם נמצא בתוך המערכת היותר גדולה של המערות. וכמובן פירוט על הממצאים, שזה הרבה מאוד, מה שנקרא ליטיקה, כלומר כלי צור ופסולות של יצור כלי צור, שזה אחד הממצאים העיקריים בתקופות קדומות, מה שאנחנו קוראים פלאולית תחתון, תיכון ועליון, זאת אומרת תקופת האבן הקדומה. סוג ממצא נוסף זה מיני עצמות של חיות, שברובם הגדול ניצודו על ידי בני אדם וחלקן פשוט מתגוררות או, או מצאו את מותן במאה ומעט ממצאים מסוגים נוספים. למרות שהממצאים של רנן אוויל ושותפיו היו מאוד מאוד חשובים, למעשה מעט מאוד מחקר התחדש במערות האלה מאז, מאז שהוא הסתיים, למעשה הוא נמשך שנות ה-20, 30 וקצת שנות ה-40 של המאה הקודמת, ומעט מאוד התחדש, מעט נחפר בטרסת אל חייאם. על ידי צ'גריראי ומעט נחפר ב... במחסה הצפוני ביותר, במחסה של ארק אל-אחמר והתפרסם, אבל ועדיין, למרות שלא הרבו לחזור ולחפור במערות האלה, הבסיס המידע שיצא משם הוא, הוא חשוב מאוד להבין את רצף התקופות וגם לעשות שחזורים של איזה חיות חיו בארץ ונכחדו או איזה חיו במרחב הזה והיום ניתן למצוא באזורים ים תיכוניים יותר. וכמובן המרכז לחקר מערות ושותפים נמצאים גם הם בתמונה עם סקר מערות מאוד מקיף בנחל שנעשה בשנות ה-80 שבמהלך הסקר הזה התגלו עשרות רבות של מערות. אני חייבת להגיד שהמידע והשרידים הארכיאולוגיים שאני אציג כאן זה מהמערות ש... שנזכרו בדגש ארכיאולוגי וכמובן אפשרי ביותר וגם צפוי שככל שהסקרים יתרבו והעבודה תימשך יהיו גילויים נוספים אז זה לגמרי לא סוף פסוק. המחקר הוא ספלאולוגי, זאת אומרת בדגש על ניפוי של המערות, שוב המיפויים של המלחם הם ניפויים כן שלמים שכן מציגים את המערות על כל חלקיהן, לא משנה מה הייתה השיטה, בין אם זה שימוש במטר, אם היום זה דיסטויקס וכדומה. היבטים ביולוגיים וארכיאולוגיים וחלק מהמערות היותר בולטות גם התפרסמו באטלס המערות שערך עמוס פרונקין והתפרסם ב-2015. כאן אתם יכולים לראות מבט למעשה מכיוון טרסת אל חייאם, בערך מצפון לדרום, ברקע נמצא האירודיון וממקם אותנו, שוב נוקדים ופחות או יותר מתחתיו, מערת אום קטפה, שאיתה גם נתחיל את... הצגת הרצף, הרצף המאוד ארוך של תקופות פרה-היסטוריות, שהשרידים שלהם נמצאים במערות השונות של הנחל. אז רנן נביל התחיל את החפירות ב-1928 במערת אום כתפה ואז הוא הפסיק ואז הוא חזר למערה עוד פעם ובאיזשהו שלב הצטרף אליו ז'אן פרו וכמו שתראו כאן החץ הכתום מסמן לנו באיזה תקופה אנחנו נמצאים אז מערת אום כתפה היא אחת משתי המערות עם השרידים הכי עתיקים שיש בארץ, ואולי אני ארחיב על זה מעט בהמשך. ושימו לב לסוג העבודה. עם שחר הגיעו כעשרים בדואים והעמידו את עצמם לרשותנו כעובדים. כולם חמושים ברובים ישנים. בתחילה עסקו בפינוי שטח החפירה הישן מהגושים שנפלו במערה וכיסו אותו. הקטנים ביותר גולגלו לוואדי. האחרים רוסקו בחבטה. גושים אחדים לא נכנעו. נניח עץ בדינמיט, אומר נביל, זה משמח את הבדואים שלנו. הם מכינים את חומר הנפץ בהתלהבות. תוך זמן קצר מתפוצצים מספר מטענים ברעש שעדיו נישאים עד בד שם מודאגים. הישראלים? לא ולא. זהו קונסול צרפת שעוסק בחפירותיו. בערב מוגשת האורחה לאורנרות וכו' וכו'. היום כבר לא מפוצצים שום דבר במערות פרהיסטוריות עם דינמיט. אז איזה מין של בן אדם בעצם הגיע למרת אום כתפה והשאיר שם שרידים של, של כלי צור ושרידים של חיות? אז בעצם כל בני האדם, ככל שאנחנו מבינים עכשיו, לפחות עד שיאמר אחרת, התפתחו באפריקה בחלקים שונים ולפני קצת פחות משני מיליון שנים מין אחד שנקרא הומו ארקטוס, האדם הזקוף יוצא ונודד דרך גשר היבשתי שהוא בעצם האזור שלנו, ישראל. יש אתר מאוד קדום בעובדיה, ליד קיבוץ אפיקים, שגילו מיליון וחצי שנים, ולמרבה ההפתעה בנבניסי בגרוזיה, אתר עוד יותר קדום שגילו 1.8 מיליון שנים, אז כנראה שיש המון אתרים בדרך שאנחנו לא מכירים. ואתרים כתורים, כלומר אתרים... תחת כיפת השמיים, אתרים פתוחים, מוכרים לנו אה, מעוד מקומות, אה, רובם היו ליד אגמים קדומים, היה אתר ליד אגם הציחור, שכמובן היום אה, כבר אין שם אגם, אבל יש אתר, אה, יש את האתר של גשר בנות יעקב, שהוא מאוד מפורסם, גם באזור עם הרבה מאוד מים, והמאובן המנחה של התרבות, של האנשים האלו, היו אה, בין כל כלי הצור וכלי הגיר וכלי האבן שאולהם, זה אבני יד, מה שאתם רואים כאן בציור, מין כלי דמוי שקד שגודלו בערך אה, משהו כזה, נוח להחזיק ביד, ועם זה הם עשו כנראה כל מיני דברים, ניפצו עצמות, אולי גם עצים וכו' וכו', אנחנו כמובן יכולים לשער. והמין הזה של הבני אדם היה אותו מין שישב במערת אום קטפה, כשגילה, כמו שאמרנו, כ... זאת אומרת, השכבות הקדומות ביותר כחצי מיליון שנה. שכבות קדומות eh, בגיל נוסף מוכרות ממערת טבון שבכרמל ולמעשה כמעט שאין לנו מערות כל כך קדומות אז אום קטאפה היא בהחלט eh, אחת המיוחדות eh, בגלל eh, קדמוניותה. כאן אתם יכולים לראות תמונה של המערה eh, מאחורי האולם כלפי חוץ ואתם למעשה רואים שכל הרצפה שלה נחפרה לחלוטין לתוך eh, סלע האם, לתוך שכבות של ברקסיות, פשוט eh, חפרו אותה עד שבאמת eh, eh, נשאר מעט מאוד ויש שם שכבות קדומות שהעומק שלהם מגיע ל-12 מטרים מעל זה יש קצת, לא קצת, יש מוצא חלקוליטי שעוד נגיע אליו בהמשך מאוד מעניינות זה החיות שיש שם, שרידים של דוב ושל קרנף ושל סוס בר ושל יחמורים זאת אומרת יש פה גם חיות של מרחבים פתוחים וגם חיות שהן יותר מתאימות לאקלים ים תיכוני כמו הדוב ויש פיקה שזה איזשהו מכרסם שמתאים גם לאקלים יותר קר ולא נמצא באזורנו. אנחנו מתקדמים בצעדי ענק לתקופה הבאה פלאולית תיכון שזו תקופה שהרצף זמן שלה כבר קצת יותר קצר ועדיין עצום באורכו מ-250 אלף שנים עד בערך 50 אלף שנה לפני זמננו מה שמבחינתנו הארכיאולוגים אוגד את התקופות האלה ביחד בין היתר זה תעשייה של כלי צור שאנחנו קוראים לה תעשייה המוסטרית עם, עם טיפוסי כלים שוב שמאוד אינדיקטיביים לנו כשאנחנו מסתכלים. לאורך התקופה הזאת 200 אלף שנים האלה יש בארץ שתי אוכלוסיות גם של ניאנדרטלים וגם של הומו ספיאנס קדום ואנחנו יודעים שהם מופיעים חליפות בארץ פעם, פעם אלה ופעם אלה ואולי גם יתקיימו ביחד לאורך הפרק הזמן הזה. מהתקופה הזאת יש לנו בוואדי חריטון שלוש מערות, שוב מחסה רקל אל אחמר, שלמעשה זאת מערה מורכבת אבל רק במחסה נמצאו שרידים מהתקופה הזאת, מערת אומנקוס שזאת גם כן מערת עולם גדולה ויפה ושוב תרסת אל חייאם. Heh, למרבה הצער אין ממצא מספיק של שרידים אנושיים בשביל להגיד אם זה נאונדרטלים או ספיאנסים, אז אנחנו לא יודעים בדיוק uh, מי האנשים, או גם אפילו לא בהכללה, אבל זה צריך להיות אחת משתי הקבוצות הללו. שוב דילוג ענק בזמן לפלאוליט העליון, זו תקופה שמתחילה בערך לפני חמישים אלף שנים. ונמשכת עד לפני 23 אלף שנים, שימו לב איך הטווחים מתקצרים כל הזמן. מה שקורה כאן בעצם זה שמתבצעת יציאה נוספת מאפריקה. יש, עכשיו יש את הומוספיינסים שזה בעצם המין הביולוגי שאנחנו משתייכים אליו כל מי שחי היום. הם יוצאים מאפריקה כנראה בסביבות 50 אלף שנה אולי קצת לפני ושוב חוצים בגשר יבשתי דרך המרחב שלנו ואולי אפילו דרך בעוד כמה נתיבים ומתקדמים ומתפשטים למעשה באירופה ובאסיה ומגיעים מהר מאוד אפילו לאוסטרליה ואחרי זה יותר מאוחר ספיאנסים כמובן חוצים את מיצר ברינג מגיעים לאמריקות ולמעשה משתלטים על העולם באופן חשוד במקביל לזה הנאנדרטלים נעלמים מאירופה וכל מיני אוכלוסיות של חיות גדולות נכחדות מה שאנחנו מכירים מנחל חריטון זה שני אתרים, ערק אל-אחמר וטרסת אל-חיאם, כשניתן לחלק את התקופה הזאת למיני שלבים ותתי שלבים, שאחד מתתי השלבים האלה זה האחמרית, והיא למעשה נקראת על שם מחסי הסלע ערק אל-אחמר, יש פאזה נוספת שנקראת אורייניאקית ולא נלאה יותר מדי בפרטים, יש פה דוגמה לאחד לטיפוס כלי עצור המייצגים של התקופה הזאת שאתם רואים גם הכלים נעשים יותר דקיקים ולהביים ויותר עדינים. ואם אמרנו שפרטי הצור הולכים ונהיים יותר דקיקים ומעודנים, אז ברצף התקופות, התקופות האפי פלאוליטי אנחנו מגיעים ממש לפריטים זעירים, ממש כמו שאתם רואים פה מחזיקים אותם על האצבע והאורך שלהם זה סנטימטר אחד, שני סנטימטר. ברצף הזה יש מיני תקופות שונות עם הגדרות שונות שכל קבוצה מעצבת קצת אחרת את המיקרוליטים, את אותם כלי צור קטנטנים ושוב, טרסת אל חייאם, יש לנו אה, מופע של אחת הקבוצות האלה של הממצאים שנקראת גברית גיאומטרית, שזה נגיד לפני 18 אלף שנים. כרגע אנחנו אך ורק עם הומו ספיאנסים, אין בעולם שום, אה, אה, לא ניאנדרטלים ולא שום דבר אחר אה, אה, שקיים, אה, לפחות לא במרחב שלנו. כשבסוף הרצף הזה מגיעה התרבות הנטופית שאחד המאפיינים שלה זה התפרצות עזה של מופעי אומנות. כאן אתם רואים איזשהו פסל מאוד מעניין מעין סחרי, בעירק אל אחמר מוצאים קבורה של שבעה פריטים שמתוכם שלושה תינוקות שפשוט הניחו לוחות, חפרו בור, קברו שבעה פרטים כיסו בלוחות אבן ובפנים מצאו שיניים של סוסים וחרוזי עצם וצדפים שהצדפים יכולים להיות מהים התיכון או מים סוף, זה משתנה ממקום למקום והתקופה הנטופית זו תקופה שמוצאים אותה ממש בעשרות אתרים בארץ ממש בכמויות גדולות ביחסית לתקופות, של... לתקופות אחרות וגם בתא השטח הזה של ואדי חריטון גם יש אותה בשלושה אתרים שונים. איזשהו ייצוג מאוד מאוד קצר לתקופה, לשלב מאוד מאוד קדום בתקופה הנאוליטית, בטרס, שוב בטרס התל חייאם, ואנחנו מדלגים לתקופה הכלכוהוליטית שהיא תקופה שונה לחלוטין. אם עד עכשיו הסתכלנו על קבוצות של בעיקר ציידים לקטים שמשתמשים בחלק החיצוני, במחסי הסלע של המערה או במערות שהם יותר אולמות פתוחים כאלה שהאור נכנס ונחמד לשבת. אז עכשיו אנחנו עוברים לתקופה שונה לגמרי וגם לשימוש שונה במערות. התקופה הכלכוהוליתית למעשה, אנשים הם כבר יושבי קבע, הם כבר יודעים לבנות כפרים של ממש בבניית אבן, יש להם תעשיות מאוד משוכללות של בזלות ושל שנהבים, תעשיית מתכת. מגדלים את הגידולים שלהם, חיטה ושעורה ועוד כל מיני גידולים בשדות, יש להם עדרים של עיזים וכבשים ושל בקר ושל חזירים. ובנחל חריטון אנחנו מוצאים ארבע מערות שונות עם כלים מהתקופה החלקוליטית. מערת אומקלה ומערת אום קטף השם שוב, מערות אולם עם טרסה בחזית. ומוצאים פה כל מיני כלים, קערות וקנקנים ובזיחים, שזה מין כלים מחודדים כאלה שייחודיים לתקופה. אבל החבר'ה החלקוליטים עושים משהו שלא ראינו אף אחד במרחב הזה עושה עד היום, הם נכנסים למעמקים של מערות שהן למעשה מערות מבוך, כאן מבוך קטן של מערת הנר. הם נכנסים ממש למרחבים חשוכים ומשאירים את השרידים שלהם פזורים בכל המערה. ודוגמה נוספת ממערה מורכבת נוספת, מערת הפטריה, ששוב זאת מערה עם נטיפים, עם אולמות חשוכים, מחילות זחילה, ואנחנו רואים את השרידים שהם השאירו אחריהם פזורים ממש בכל חלקי המערה, זאת אומרת... יכול להיות שיש להם פונקציה נוספת שהם לא רק ישבו במערות לצורכי שימוש יומיומי ומחיה, אולי דברים יותר מורכבים שקשורים אולי לדברים יותר סמליים, אולי פולחניים, אולי גם קבורה. מדלגים על תקופה שלמה שאין ממנה שום ייצוג משמעותי בתא השטח הזה, אל פרק הזמן האחרון שאני מתעסקת בו, זה לא הפרק הזמן האחרון בכלל. מבחינת ההיסטוריה האנושית, אלא פשוט מבחינת טווח המחקר שלי, תקופת הברונזה הביניימית, לפני, בערך לסביבות אלפיים לפני הספירה. וכאן שוב אנחנו רואים שימוש במערות הכי מורכבות שיש בנחל, שוב מערת הנר, שוב מערת הפטריה, ובמערת חריטון, שהיא נושא הערב הזה, יש פיזור של ממצא מהברונזה הביניימית, עמוק עמוק לתוכו אולמות הכי נידחים שלה, והכי קשים לגישה. בין הממצאים אנחנו מוצאים הרבה מאוד קנקנים, יש פה דוגמה לממצא אחד ממתכת ממערת הפטריה. ולמעשה מה שאנחנו יכולים לראות שבוואדי הזה יש הרבה מאוד מערות שחלק מאוד מאוד גדול מביניהם היה בשימוש אנושי ממש לאורך מרבית התקופות הפרהיסטוריות ותקופות של סוף הפרהיסטוריה ואפילו קצת אחרי. ו... והתמונה שמצטיירת פה היא באמת של רצף מאוד מאוד ארוך בתא שטח שהוא בסך הכל לא מאוד גדול וזה מדגיש את החשיבות של תא השטח הזה להבנה של... של רצף הפרה-היסטורי בארץ ובכלל של דפוסי שימוש אנושיים שונים שהולכים ומשתנים לאורך הזמן. וזהו, תודה רבה.